פשוט חדר ללילה, חדר ללילה, בית בקשר. רחות עצים לאיבטו, ושנינו שיכורים, אם נתפרד אני אמור, היא לוחשת וגועל. תארו לכם עוד הזדמנות, זאת חיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שום מתמלא, מה שהיה פתאום ישרו. אני מנביך לתוך הנערה, אני נגנב בכוח פנימה. ותארו לכם אותנו, את כולנו משאים את כל החלומות, שוב נשמע בשעה השנייה של ההופעה השתפרתם מאוד. זאת אומרת, אולי גם אנחנו. היה כיף, לא? אבל ההפתעות מגיעות בסוף. אל תלכו, אל תלכו. תכף הפילים